עכשיו היה לנו יער, עונה פנימי כזה. עכשיו בעצם נוגע למקום שהוא עם מים, אגם, מים, נחל בין ארצי. לפעמים זורם, לפעמים נוח. המים מגלה מוזיקה בעצם, ודרך זה אני שוחה ומתנהל. כשהכל זורם לו באיזושהי הרמוניה כזו או אחרת. היכן שהוא במקום מוזן ויציב, שם אני חש יציב, ויכול להתחבר, להרגיש איכשהו מחובר, לכל מה שבחוץ לי ובכל מה שבעצמי. שמי אסף מופסה מרקוביץ', אני עושה כל מיני פעילויות, אני סטודנט בכל זה. בין היתר אני שר וכותב בלהקת אספרגר, ואיתי גם נמצא גידן הלהקה מהולל, ניצן ידוב. חלק המטרה שלי לפחות זה להעביר משהו מהחוויה האוטיסטית, מהזהות האוטיסטית. להגדיר משהו באופן נרחב מהעיניים שלנו. משהו שעוד, זאת אומרת, מהניסיון שלנו בעצם, כאנשי המגוון האוטיסטי. החיים בעצם, החיים גם את הבחוץ וגם את עצמנו. בתור אנשים שיש לנו מגע מאוד ישיר בעצם, שיכול עם החוויה האוטיסטית. אנחנו בעצם התוכן של הצינור. כאשר שאר אנשים שלנו, אנחנו יכולים לראות רק את הגדרות שלהם. זה בעצם, ראיתם את זה גם מאוד טוב. טוב, אז בעצם נשאיר, מה שאני עושה, אני הבאתי כל מיני שירים שאנשים אוטיסטים כתבו, די כללי על החוויה וכל זה. דרך אגב, הייתי בטוח שיהיה פה מיקרופון, ואין, מצטער גם. טוב, השיר הראשון שנשיר בעצם, זה שיר שנקרא בתחושת חייזר. לפני שאנחנו עושים מסע, כמו שראיתם עכשיו, אנחנו רואים שמשהו שונה בנו, אבל אנחנו לא יודעים לשים את הנקודה לפעמים. אנחנו חווים משהו שונה ולא מתואם לכל מה שקורה מסביב, ואנחנו לא מבינים. לפחות אנחנו לא מבינים, כאילו, כאשר אנחנו פוגשים אנשים דומים להם, אנחנו יותר מבינים משהו. יכולים משהו לעשות את זה משהו, או משהו כזה. או שאנחנו בעצם איזשהו מסע, כמו ש... וכאשר אנחנו יכולים לחוות דברים בסוג הזה, כאשר אנחנו לא מוצאים קהילה להשתייך אליה בסגנון המתאים לנו. במצבים כאלה קל מאוד לרצות לברוח מעצמנו אל עבר מחוצות אחרים. קל לנו לפרוץ על עצמנו. זה השיר הבא, זה השיר הראשון של השיר, בתחושת חייזר. יש לי מים, בסופו של הקדש. שואל
בין מחשבות לבילושים, בין מקומיים וחיזרים. אני כל כך קרוב למצוא כיוון במסע לעבר, אבל במרכז זרם אינטרנטית, שיחים מוכן למכירה פומבית, באות הראשונה, תזכה במרוץ. המלכה, הסחל ושאר הקלפים, הם החברי שרודפים, לא יישאר חותמי, הליצון יקום, ישחק על גבי, ולא יישאר זכר, לא יישאר חותמי. לא, אל תעיר מהחלום הזה, לא, כבר מצאתי נפלט מזה, דרך ארון שעובר לו בקצה. לא, אל תעיר מהחלום הזה, לא, אור הבוקר בעיניי מצא, כן, התיבה תנהל בערפל. רוצה את הגבולות למתוח בין קירות ועולמות, שיש ממה שיחזו פניי כשיסברו לי שמיות. רוצה רק למצוא את כף ידי השנייה בין כל הרעשים אצלי בהבנה. רוצה לפגוע אבל לא להרוג, רוצה להרוג אבל לא לרצוח ולא להיש. אתה רוצה לנצור אבל לא לברוח, רוצה לנטוש אבל לא לשכוח, רוצה לקבל אם ייתנו לי את הכוח וגם טוב, נקצר רגע איתכם. טוב, השיר הבא שאשיר זה שיר שנקרא לא מהר, שבעצם השיר הראשון שבעצם כתבנו בלהקה. שאתם רואים את זה שכתוב פה. איך שאומרים פה מולו? טוב, עכשיו רואים? אולי אם תלך עם הכיסא טיפה קדימה, אז לא תהיה דווקא נראה את זה. לא יובן. טוב, כולם רואים? כן. טוב, השיר הבא אתה לא עושה במידה. כן. עכשיו אני משקור עליכם. אוקיי. טוב, השיר הבא שהשיר זה לא מהר. זה השיר הראשון שנכתב בעצם מבין ללהקת אספרגר. השיר הזה באמת, יש פעם... כן, להקת אספרגר. וזה גם חלק, בעצם חלק מהקטע של להיות איש המגוון האוטיסטי, הוא שבעצם כל אחד עולה עם הקצב הייחודי לו. קצב לתקשר, קצב לעשות פעולות מסוימות כאלה ואחרות, ובסגנון שמתאים לנו. זה גם כמובן מתקשר עם החלק של העיבוד הפנימי, שהוא כל אחד ואחר לגמרי, כמו שתואר קודם. חלק מהקושי הכי גדול שלנו ושל החברה סביבנו, הוא שזה עניין מקובל בחברה להכתיב לכל אדם קצב אחיד לתקשר, לעשות פעולות מסוימות. זה בעצם ציפייה בלתי סמויה כזאת. אולי לא רוב האנשים שפתאום למהירות הזה מתאים, אבל לנו יש סוג של הפרעות קצב. כן. ולפעמים גם ממהרים לשפוט, ממהרים להחליט, להדביק תוויות. החברה לרוב איננה מעודדת שכל אחד ימצא את הקצב הפנימי שלו, שמתאים לו, ולהתאים את עצמם לאדם עצמו. אם אתה ניחן ביכולת להתבונן במקרה, לראות ולהבין זאת,
אתה בר מזל שיכול לצאת למסע ולהטיל את הקצב הפנימי שלך. החברה מודדת לכך שאם אתה לא עומד בקצב, בלהבין ולגשר דברים במהירות מסוימת, מהירה מאוד בתקופתנו, בעיקר עם המחשבים, טק. פעם זה יותר נחמד, בשנות ה-50, לא חשוב. באופן מסוים, אז יכול, בקיצור, אם זה קורה מאוד מהיר, ומשהו מתפספס, אז יכול להיות להתפספס מבחינתם, מבחינה לגיטימית של שונות. ואז הם אומרים שלך יש בעיית תקשורת. למרות שבתר הסמל הם שלא רגישים ולא יודעים שיש מגוון גדול מאוד של בני אדם, עם מגוון יכולות שונות ומקצבים שונים. על בסיס כל הדברים האלה שהמחשבות כאלה ששלפתי אתכם, כתבתי את לא מהר. בשיר הזה המספר בעצם מציע לעצום עיניים, להירגע, למצוא את הקצב הפנימי. זה בעצם סוג של מחאה שקטה, על הליבה הגולמית והבלתי מלוטשת ומעובדת הזו שקיימת בחברה. לא מהר, לא מהר, לא מהר, לא מהר, לא מהר, לא מהר, כן, להירפא, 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 כן, להאט, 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 להשתחרר, להתמסר, לתת לנפש, להשלים את החסר, להשתנות, לתת להיות, תוך בועה לשחות ולדעת, היכן יודעים. לו רק יכולתי להתאים את עצמי למכניקה בלתי מתפשרת סביבי, ובמסעותיי לחוש את הקצב הפנימי, ביום שאנשים זה מרגיש בלתי אפשרי, וממשיכים אני עוצר לקחת אוויר, לנשום, לפתוח שער מוביל לשלוותך, לראות לעצור את הגלה, לפתוח שער מוביל לשלוותך, להוריד מהכתפיים את העגלה. טוב, עכשיו אקריא כמה שירים. זה בעצם שיר שכתבתי בסוף כיתה י"ב בעצם על החוויה שלי בבית ספר דמוקרטי. שם דרך אגב, זה היה מבנה זמני שחלק מהם היה קרוונים וזה, זה היה כזה מאוד קהילתי בסגנון שמתאים לרוב האנשים שם. וזה בעצם מתאר את החוויה שלי, שאני לא יודע את עצמי בו, ראיתי שכולם מבואות ולא ממש בקשרים איתי. זה היה באיזה בית ספר דמוקרטי? בדמוקרטי. למודיעין. כן. אני בעצם כתבתי את זה בסוף י"ב, בגלל זה, אני אמרתי את זה לכולם שם בכנס, ולא בכנס, בטקס. זה מה שאתם, תראו מה קרה, או משהו כזה. טוב, אני משתקריא את זה. אנשים מבואות, ואני מסתובב כמו איזה זר, מחפש חברה. האם זה בכלל יכול לקרות? בסביבה משונה, אני שונה. מקבל שהתמיכה להיות אחר.
מה זה אומר? חוקר את הסביבה והחיים, שנים על שנים. לא חש נחקר על ידי אחרים, מעופף, אחר מדי הם חושבים. רוצה חברה, אך לא יודע. כמה זה כבד, אפשר להשתגע. כל כך רוצה, ממש רוצה להיות שייך, ולא יודע איך. למה זה מסובך? היי, איך זה שאני לבד? היי, איך זה שאני נאבד? בעבור חפור של חלומות. צריך לקבל הרבה החלטות. התבגרות ללא צורה ברורה. זה קשה. זה מרגיש בצרה. נמצא במסע חוקר את עצמי. חוקר את הסביבה המגוון האנושי. הולך בדרך גם בשבילים צדדים. מחפש שפה ומוצא חונך לידי. היי, איך זה שאני לבד? היי, איך זה שאני נאבד? בשבילי עפר מבורבקים. בין קרוון לקרוון. בין 20 לשעת בית. מגלה את המוזיקה. ושחר של יום חדש נגלה. בדרך להנגיד לצייר באומנות. ומגלה באומנות ומוזיקה שפה. יש במוזיקה רבדים. מגלה עולם. איך עובד האדם. בשפות האלה אני פחות יודע לדבר. אני קם, אני מרגיש קיים. אנשים סביבי ידענו מבואות, אך אני כבר יודע בשפתי כמה שפות. לדבר איתם אני כבר יכול. בואו נמשיך לחפש... עכשיו תראו גם. אוקיי. חלק אחרון. ועוד נמשיך לחפש, ממשיך למצוא. עוד אזרחים ממדינתי לא רשמית. עזרה עצמית. הגדרה עצמית. ייצוג עצמי. את זה כתבת אז? כן. לא, בעצם לא. פה בעצם היה כאילו בית שבעצם מהלל את המצב הדמוקרטי, כאילו כמה הוא טוב, זה כתבתי ממש בזמן האחרון. הלוואי, הייתי יודע את זה אז. שחר, אבל זה השם של המורה לנגינה. כן. טוב, יש פה חלק שירים שאם היה יותר זמן הייתי מקריא, אבל אנחנו קצת מוגבלים בזמן. טוב, עכשיו הבאתי כמה שירים של צרה, שאני מרגיש שגם מאוד מחוברים לכל מה שאנחנו עוסקים בו היום. טוב, הייתי רוצה שנצור משהו כזה להגיד את זה, טוב, שוב, אני גם עצמי שאתה נמצא.